למשלחת הישראלית יש לכם כל הפרזנטציה, תקשיב. בפורמט שלנו, של בית ישראל ולשכת העסקים ישראל גיאורגיה, אנחנו מעודדים זמרים לא יהודים שישירו בעברית, ואכן זמרים ישראלים שישירו בגיאורגית.
דבר אחד לא נכנס בפורמט שלנו, שזמרים יהודים גיאורגים שרים בגיאורגית. כי בזה, אנחנו רואים בזה נוסטלגיה שאינה ואדקוואטית, ואנחנו לא מטפחים ולא מטפלים ולא מעודדים. תודה רבה ליולי אדלשטיין שהגיע לבית ישראל. אני רוצה לומר לך שאלה שיושבים לידך, המוצר שאנחנו נציג היום, אני יודע שיהיה לכם יום בטח עמוס, המוצר שאנחנו נציג היום, זה מוצר שהוא בעצם הפרודקט של הכנסת, חיליק בר מלווה אותנו כמעט שנתיים, אנחנו נראה את זה במהלך הסרט. דוד ביטן הוא בין המייסדים שלנו, וגם נתן את ההרצאה השנייה בבית ישראל. אנחנו מטפלים בבית ישראל בשתי נושאים. תצ'כי ברקארט ולא דבר ברגב, זה יש צוק שדה יצקה בפרזנטציה. תעברו לי לנו, יסמינת. מה שקשור לבית ישראל, אני רוצה לומר שאנחנו מטפלים ברמת המיקרו וברמת המקרו. אנחנו נציג היום את הנושא של המקרו, בגלל שהפורמט שהצגנו ואנחנו רוצים להציג את זה לכנסת, שזה בעצם הפרודקט של הכנסת, אנחנו רוצים לראות עד כמה אפשר לפתח את הנושא הזה גם למקומות אחרים. אני שמח שאנחנו סיכמנו עם חיליק בר וקסניה סבטלובה שאנחנו נעשה תחנה הבאה במדינות בלטיות. אני רוצה לומר לכם, בנושא המיקרו אני רוצה להגיד משפט אחד, וזה מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו נכנסים לכל מיני ניואנסים מקומיים. אנחנו מטפלים בנושא של המודעות ושל הזהות היהודית בקרב היהודים שנשארו כאן, ואנחנו מטפלים בכך לשנות את התדמית של יהודי גיאורגיה בישראל, שהם חלק אינטגרלי ממדינת ישראל, בקרב הממסד הגיאורגי. לצערנו עד היום, הממסד הגיאורגי מתייחס ליהודי גיאורגיה כגלות של גיאורגית, ואנחנו מנסים לאט לאט לשנות את זה. רק פשוט אני רוצה לומר לכם שבביקור האחרון של הנשיא, דבר שעלינו לא מקובל, שנציגים, אולי הדיפלומטית הראשונה בכנסת, יזמה מפגש או שהשתתפה במפגש של נציגי ממשלת גיאורגיה עם הדיאספורה הגיאורגית, דבר שאנחנו מאוד לא מעודדים, ואנחנו איכשהו הגענו להצלחה, אני מקווה שהדבר הזה ישתפר, כי אנחנו שידרנו שיהדות גיאורגיה היא חלק אינטגרלי של מדינת ישראל, וזה היעד המרכזי של בית ישראל. אנחנו נציג כמה דברים, למשל ספר הסברה שהוצאנו במהלך השנה הראשונה. במהלך ההסברה, כל שבועיים מקיימים הסברה, מקיימים הרצאה. כל הרצאה, אדוני אולי, כל הרצאה שלנו מלווה בתקשורת. יש כאן 25 הרצאות שהן בשנה ראשונה. למשל, חנוכה שאנחנו מארגנים, זה לא אירוח של חנוכה. בכל חנוכה שאנחנו מארגנים, מגיע ראש הממשלה, מגיע נשיא המדינה. למשל, בחנוכה הקודם, 60 זמרים ונגדנים גיאורגים הכינו במשך חודשיים שירה בעברית, כמו הבחורה שראינו, וריקודים בעברית. זאת אומרת, כל אירוע שלנו זה גם הסברה ישראלית. אנחנו נראה גם שבשנת 1990, כי ההיסטוריה חוזרת על עצמה, זאת הייתה הנציגות הראשונה של הסוכנות היהודית בברית המועצות. וב-1990, 46 ערים בברית המועצות הגיעו לכאן אנשים, וקיימנו את הכנס ההיסטורי הראשון, כנס הציוני היהודי הראשון, ובשעה 12, בגלל שגיאורגיה הייתה חלק אינטגרלי של ברית המועצות, הודיע לנו גומבריטה שהיה ראש המפלגה כאן, ואמר לא לקיים את הכנס, ואנחנו אכן קיימנו את הכנס, ואנחנו נראה את זה כאן. ברשותכם, אנחנו נעבור לנושא של הסרט, ואז תוכלו לראות את כל הפרזנטציה, הכנו את זה בשפה האנגלית. תושאי לי משהו כשאלות. הסברה and cooperation. Solidarity policy toward Israel has become ineffective. Solidarity with Israel has declined even in its friendly countries. At the 2012 United Nations General Assembly, 138 countries, including Georgia, voted against Israel. The Israel-Georgia Chamber of Business criticized the Georgian side's decision to vote in favor of the Palestinian side. საქართველოს ისრაელის ბიზნეს პალატის პრეზიდენტი აცხადებს, რომ ბიზნეს პალატის პრეზიდენტის იცეკ მოშეს მწვავე შეფასება მოყვა. უარყოფითი პოზიცია გამოხატეთ ისრაელის ერთ-ერთი ყველაზე გავლენიანი შრომის პარტიის ლიდერმა და ისრაელის საქართველოს ბიზნეს პალატის ხელმძღვანელმაც. ხილიკ ბარი და იცეკ მოშე თვლიან, რომ ოფიციალური თბილისის გადაწყვეტილება ისრაელის დიპლომატიური ჩავარდა. The Georgian society's reaction. And demonstrations in support of Israel. Not Jewish Georgian singers' performance of Hebrew songs. Reverend Pesach, Palestine is half, Kovebit, Dasakbebit, Puli, Devit, Lit, Ekmarava Israel is Prevana.
History, solution. The necessity of new concept, which will concentrate on Hasbara and cooperation, came onto the agenda. Israeli House ensures direct connection with real Israel without any mediators and parochial organizations. History. In 1990, still under the circumstances of Iron Curtain, Jewish leaders from 46 USSR cities afforded for the first time to hold a congress in Tbilisi. After that, Jewish organizations became more active, joined Jewish Agency and others, as well as Israeli embassies opened their representation centers in the former Soviet Union. Cooperation with Israel was enhanced. Toward Israel as toward a Western and developed state was getting stronger. After 20 years, Israeli and the world Jewish organizations exhausted the format of their development. At the same time, their influence was declined in the light of anti-Semitism and global anti-Israel campaign. This process started in Russia. The mayor of St. Petersburg refused to host the 20th anniversary of Aliyah. Tbilisi was elected as the host city. Head of Jewish Agency, Natan Sharansky, expressed his appreciation toward holding the 20th anniversary in Tbilisi. Representative of Israeli government, Minister of Absorption, Sofa Landberg, Head of Aliyah in Jewish Agency, Eli Cohen, and first representative of Jewish Agency at USSR, Itzik Moshe, conducted the 20th anniversary of Aliyah in Tbilisi. Solution. The idea of Israeli House was created. Its initiators should be financially independent, patriots with Israeli soul, who have an experience of working abroad as Israeli representatives, able to provide a benefit to both countries. These people believe in the ideology that Jewish men should live in Israel under the circumstances of constant stress and threat of war and intifada, and also get involved in the process of successful state building, or temporarily outside of Israel and support continuously his country from abroad. Georgia was elected as the pilot country. Activities of Israeli House. Lectures. The peace process. Israeli election system. Zionism. Holocaust. The role of the press in Israel-Georgia relations. Medicine and high tech in Israel. Israel and World Jewry. International Forum. Business forums in Tbilisi and Jerusalem.
Hasbara. The first Georgian Hebrew business dictionary. Book about Georgian Schindlers. Israeli Safshi Holocaust is her from Sony's Dresad Mimiskun Gompen, Schindler, Epidamove, Sahatoda Bispirelli, Orenovani booklet is present at Sierra Imarta. Hebrew book 21 Days in Georgia. Film about Righteous Among Nations, Hasidei Umot Aulam, in cooperation with Yad Vashem Memorial Museum of Jerusalem and Knesset. Sergei, that's Stannis. Ни на минуту это не забываю. Ни на минуту. Милый Сабот, хаджали книрис оджавс, ромелит дезнарваши и помога. Attracting Israeli public opinion makers to Georgia. 25th anniversary of Aliyah. Hanukkah. Compact discs of Georgian singers with Hebrew songs. Holocaust Memorial Day at the Turkish Embassy. Charity events in Israeli House. Providing wheelchairs to disabled children. Supporting the victims of natural disaster with apartments. Sponsoring of two charity marathons of Charity Foundation Desire Tree. Business ballad that Missy Helfwader and Hitzik Moshe, Zaredidi Madloba is symboluri of the Tramedi Hebrew Citizen symbol. Results of 2 year long activities. Shaping new vision about Israel for dozens of officials, public opinion makers in Georgia. Promotion of direct governmental links between city halls of Jerusalem and Tbilisi. Successful visits. Israeli Knesset and Georgian Parliament. Bilateral visits of official delegations. In cooperation with Israel Georgian Chamber of Business, Georgian team plans building the hotel in Jerusalem, and six new projects have already begun in Tbilisi. Demonstrations in Tbilisi. We stand with Israel. Emphasizing the theme of Holocaust in educational system. Voting in favor of Israel in the Congress of Baku, Georgia agrees International Tourism Conference to be held in Jerusalem. Deputy Speaker of Knesset expresses his appreciation toward Prime Minister of Georgia, Mr. Irakli Karibashvili. They discuss the possibility of holding the conference on the role of international media in Arab-Israeli peace process in Tbilisi. Broadening of Israeli House and its popularization. Joint initiative of Deputy Speaker of Knesset, Hilik Bar, member of the Knesset, Ksenia Svitlova, and Israeli House to implement the model of Israeli House in the Baltic states. History is repeated. Israeli House, as well as Jewish Agency, opens its representation center first in Georgia and then in Baltic states. Our slogan, let's do and let them hear. Empty words of Hasbara becoming noise of a fly unless they are accompanied with action. אדוני היושב ראש, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, מכיוון שהסרט שהוא גם קרן בתקשורת הגיאורגית, גם נכתב עליו וגם הקראנו את זה בערב עם 1,000 איש, זה סרט שמומן והיה ביוזמתך,
סרט על שילדים גיאורגים, על חסידי אומות העולם, ולדעתי זה קצת שינה את כל הראייה בגיאורגיה לגבי הנושא הזה. חשוב מאוד, כי אנחנו יודעים שאתה... כמה בוקר היינו בחדשות שקיבלתי את אחד הציונים הגבוהים לגבי הפעילות שלך בפוליטיקה הישראלית, הבוקר שידרו את זה בתקשורת. כן, ציון 6. מזל טוב. אני רוצה, לפי שאני מזמין אותך לסכם כמה דברים, אני רוצה לבקש מסגנך, חיליק בר, שאחד שליווה אותנו לאורך כל הדרך, לומר כמה מילים. בבקשה, חיליק. ממש בקצרה, כי אני רוצה לשמוע את היושב ראש. אני רוצה שתדע, אדוני היושב ראש, קודם כל אני מאוד מתרגש שאתה פה, אני הייתי פה המון פעמים, אני עוד מעט יכול להגיד עשרות, כי זה כבר עוד מעט יהיה 20, לביקור ה-16 שלי פה בגיאורגיה. עשינו הרבה, ואני גם אומר תמיד ליובל וגם לאיציק, אתה יודע, יש את החלק המאוד מאוד חשוב, הדיפלום, שגריר מצטיין, שגריר שהוא אזרח כבוד של טביליסי, לא יודע אם אתה יודע, שעושה המון המון דברים טובים, וההסברה הפורמלית של מדינה היא חשובה, והיא נכשלת, המדינה נכשלת והיא מצליחה, המדינה מצליחה ופה היא מצליחה מאוד, ויש את החלק הפחות פורמלי, את האנשים שיוזמים כי אכפת להם וחשוב להם ומשקיעים מזמנם וממרצם ומצליחים לעשות פלאים ולחולל ניסים, וזה איציק משה שבאמת למדתי, אני תמיד אומר, מפעל של איש אחד, בולדוזר, שחשף אותי לאלף ואחד נושאים, בין בפוליטים ובין המגזר העסקי, שאנחנו מאוד עוזרים לו לבוא ולהשקיע פה בטביליסי ומטביליסי בירושלים, מה שלא היה נראה אפשרי עד לא מזמן. אני באמת מרגיש חלק להיות זכות, אין לי שורשים גיאורגים, אני, אתה יודע, מחזיק את האגודה של פולין ובריטניה, שזה הצד של אימא שלי, אבל גיאורגיה זה משפחה שהיא לא משפחת דם, אבל משפחה כי באמת נכנסה ללב גם העם הגיאורגי וגם באמת אנשים טובים שעושים המון המון למען זה. היה חשוב לי שתבוא לראות את בית ישראל. אנחנו עכשיו יחד עם קסניה, שהיא יו"ר אגודת הידידות במדינות הלטביות, ננסה להעתיק את המודל הזה גם ללטביה ולמדינות אחרות. אני חושב שזה מודל מוצלח. ראית פה רק חלק קטן מעשרות פעילויות שמתוכם אני הייתי לפחות ב-20-30. דבר מדהים, איציק, קודם כל יישר כוח ענק, אני מתרגש גם להיות פה איתך, אבל זה כבר דבר שהוא רגיל, אבל גם שיושב ראש הכנסת של מדינת ישראל נמצא פה, באמת באמת מתרגש. תודה שבאת ותודה לכל מי שתומך באירוע המדהים הזה. תודה רבה. קוראים לי בית מדרום, ישראל יספל עמד יסתר דבר עם אוביצויו. אני מבקש מכבוד היושב ראש לומר כמה מילים. מר יולי אדירשטיין, בבקשה. תודה רבה, תודה לקולגות שלי שנמצאים איתנו כאן, גם חיליק בר שכבר שמענו, גם דוד ביטן, תודה לכבוד השגריר שגם ארגן ומלווה אותנו בכל מקום בביקור הזה, שרק בעצם מתחיל, הוא רק מתחיל, כבר נמצא בעיצומו, כי הוא קצר, ותודה לכל אלה שבאו. איציק, אני, כמו כל פוליטיקאי, יש לי אגו מכאן ועד לטימבקטו, אני לא יכול לשמוע הצלחות של אחרים בלי להגיב. אז אני רוצה לומר לך, כל מה שהשקעת בזמרים לא יהודים שיבצעו שירים בעברית, השקעת שנים, אנחנו ביום אחד עשינו. היום אצל הפטריארך, השגריר יעיד, שמענו את המקהילה של סיונסקי סבור, שרה לנו בירושלים של זהב בעברית. לזה עוד לא הגעת, יש לך עוד מה לשאול. בנימה רצינית יותר, אני מאוד מסכים עם הדברים שהוצגו, כמי שהיה גם שר ההסברה בזמנו, תמיד אמרתי שנגמר הזמן של מיניסטרים וחברי כנסת ושגרירים שיושבים עם עניבה באולפן, מדברים יפה, אומרים את הדברים הנכונים, אין לזה כבר כוח. ומה שבעצם אתם מציגים, זאת האמת. האמת על ישראל היא ידועה. תמיד אמרתי, אמרו לי, תמיד, בטח נורא קשה להיות שר ההסברה בישראל, יש כאילו, כמו שהצגת בסרט, אנטי-ישראלית, אפילו אנטישמית, תמיד אמרתי, לא דווקא תפקיד מאוד קל, אני רק צריך לומר את האמת. אני רק צריך לומר את האמת. מבחינת האמת, תראה, דבר אחד, וגם, אני לא בטוח שכולם מבינים פה עברית, אבל אתה בפעילויות עוד תעביר את זה כאן. יש פה בעוד שגם סיימו פקולטה ליהדות, עוד יותר טוב. אין בעולם אדם אחד שמחרים את ישראל. אני אומר לכם את זה בשיא האחריות. לא שייך סעודי ולא הפסיכים האלה בבריטניה
ולא אף אחד, אין אדם אחד בעולם שמחרים את ישראל. הכיצד? תפתח את העיתון של היום ויש. אני אומר, מה הם עושים? הם לא מחרימים את ישראל. הולכים לסופרמרקט, זורקים מגוניות, תפוזים, צועקים, מרימים פלקטים, תולשים את, את המחירונים. באותו זמן, מה הם עושים? על מנת להגיע לסופרמרקט בשעה נקובה, לוקחים את האייפון שלהם, שהוא מלא כרימון, כל מיני דברים מישראל, ושולחים את ההודעות, נא להגיע לסופרמרקט כזה וכזה, בשעה 12 היום, בויקוט ישראל. הרי הם משתמשים בתוצרת ישראל. כל אחד מהם שהוא עלינו חולה, או ההורים שלו חולים, הולך לבית חולים, ועוד לא ראיתי אחד שאמר לו רופא, רק תבדוק שהתרופה שאתה ממליץ היא לא מישראל. היא מישראל. אף אחד עוד לא אמר, אל תעשה עירוי דם, או אל תעשה לי את השטנדר הזה בלב, כי הוא מהמצאה ישראלית. אז אין אדם שמחרים את ישראל, אי אפשר להחרים את ישראל. ישראל חדרה לכל מקום בעולם, בטכנולוגיה, ברפואה, בתרבות, בכל מקום. אי אפשר להחרים את ישראל. כל מה שצריך לעשות, בעצם זה הפעילות שלך, גם כאן ושל כל אלה שעוסקים במלאכה, גם כאן וגם ברחבי העולם, זה, תסלחו לי על השפה לא הפרלמנטרית, לסדר את הראש של אנשים. לומר להם, חברים, זהו. זה קרב אבוד, אי אפשר להחרים את ישראל. וברגע שאתם מציגים, והפעילות הכלכלית הדדית, והחדירה התרבותית הזאת, אז כל המאמצים של האלה שעוד פעם בשפה לא פרלמנטרית הגדרתי אותם כפסיכים, אז כל הפעילות שלהם תראה יותר ויותר מגוחך. ולכן נשאר כוח, ואני מקווה מאוד שתמשיכו עם ההצלחות, ואני התרגשתי לשמוע שסרט שבזמנו, אימפקנו, מימנו יחד עם יד ושם, חדר והשפיע, זה תמיד טוב לראות שלא בזבזנו את כספי משלמי המסים. ובאמת, תודה חיליק על כל האנרגיות שאתה משקיע כאן, ותודה לך, תודה ודאי לשגרירות שלנו, שביום יום עוסקים במלאכה פה, ובעזרת השם, אמרת נעשה ונשמיע, אנחנו גם נעשה ונצליח. תודה. אפשר עוד כמה דקות לסיים, בלי לשמוע שיר על בירת ישראל. Thank you.
ישראל בגיאורגיה, מר יובל הוקס, דוד ביטן, שמלווה אותנו ביום הראשון, בעצם נחשב אפילו למייסד שלנו, מיחד עם חממים. תודה לכבוד היושב ראש שהגיע לבית ישראל. רק להגיד לך שיש לנו שתי אולמות, אולם אחד של 120 איש, ואת זה אולם השני. למד חיליק בר, שהוא, אפשר להגיד שהוא כל התוכן של בית ישראל יצק אותו, ולכל המשלחת הישראלית, ערוץ 9 הגיע מישראל במיוחד בשביל לראיין אתכם, ואנחנו נגיד לכם תודה רבה, תודה לג'אמלט חושבילי, שראש הקהילה היהודית שמלווה אותנו לכל הדרך, ותודה לכולכם, ותודה לכל הבנות שמחציתם סיימו את הלימודים באוניברסיטה של טביליסי, בפקולטה ליהדות, ודוברות לשפה העברית. תודה. אני Thank you.